תגידי, שמע, שמע סיפור. אוקיי. זה היה בסוף הקיץ. הוא היה כזה חביב. היי, הכריחה עם השיניים ונתנה מבט מגניב. איזה love story. אז קניתי לברדים בלי קוצים, אדומים, עבודים, פינוקים ואפיקי קרוסים. אנחנו חייבים את זה בסטורי. אבל הווי-פיי פה אסון. איזה דיכאון. בממד הלייב נתקע. במרתף גם אין קליטה. גידי, מה אומר? אם לא עליתם סטורי, אז אולי זה לא קרה. לא היה, לא נברא, לא קיים, אין את... טוב, תקשיב, הני. אתה ממש נחמד, אבל... אם אין לך ווי-פיי חזק בחדרים, זה לא איך נוכל להיות עכשיו לאורכי. שחר, אתה אדיר, אין מה להתווכח. אבל רק עם בי פייבר של בזק, אהבה, תנצח. יש לנו בי פייבר שנעשה סטורי? של החיים. אל תתפשרו על פחות מבי פייבר של בזק, רשת הסיבים הגדולה בישראל. הצטרפו עכשיו מ-89 שקלים לחודש למהירות של עד 1 ג'יגה, ותיהנו גם אתם מווי-פיי חזק בכל הבית.